בוקר טוב, ולוג סופש שמח, מה קורה? אז אני בדיוק יצאתי עכשיו מהמקלחת, וואי, זו הייתה מקלחת כל כך כל כך טובה. איך אני אוהבת לצאת ממקלחת ולשים בושם, וגם יום שישי היום, יום חדש, בוקר, מוקדם יחסית, כאילו לא כזה מוקדם, איזה 8:30 כבר נראה לי או משהו כזה. קוסטה נסע עכשיו להקפיץ את נעמי לגן, ואת האמת יש לנו ממש הרבה כאילו דברים שאנחנו צריכים להספיק. כי, אוקיי, בגדול ככה, קוסטה נוסע, יש לו איזושהי מסיבת רווקים כזאת, שהוא נשאר יומיים שם, נעמי הולכת לישון אצל אמא שלי. אז זה נותן לי מצב ייחודי שלא קרה, אני אפילו לא יודעת מתי זה קרה, כאילו, לפחות שנתיים. שאשכרה הייתי לבד בבית יומיים, ואני כל כך מתרגשת לכבוד הדבר הזה. כמובן שאני לא הולכת כזה, כאילו אני גם הולכת לנוח והכל, אבל פשוט יש לי כל כך הרבה דברים שאני רוצה להספיק, כי באמצע השבוע אין לי אף פעם זמן כאילו לעשות את הדברים שאני רוצה וצריכה. וכשנעמי הולכת לישון ב8, אני זהו, אני כאילו האנרגיות שלי הולכות איתה לישון, ואני פשוט נשכבת בביתה ומתה בעצמי. אז אני כן רוצה להיות ממש פרודוקטיבית בסוף שבוע הזה ולעשות מלא דברים. אני בדיוק מחכה עכשיו לקוסטה, כי הוא אמור לחזור, ואנחנו אמורים לפני שהוא נוסע, הוא נוסע באזור 12:00 כזה, אבל עד אז אנחנו צריכים לנסוע לחנות ולנסוע כאילו לעשות כזה סידורים של יום שישי. אני אתחיל רשמית את הסופה שלי ואתם תצטרפו אליי, ובעצם אתם תצטרפו אליי כבר עכשיו לקניות. חזרנו הביתה, קוסטה נסע להסתפר, וסבא שלי קפץ עליי כי ביקשתי ממנו שיעזור לי לתלות כמה מדפים לפרויקט הסודי שלנו, שזה המשרד ביתי והסטודיו וזה. אז זה מתקדם לאט לאט, אבל יש התקדמות. בקיצר, עכשיו תכף הוא יסיים וקוסטה יחזור והוא ייסע, ואז יהיה לי יותר כזה זמן של שקט שאין הרבה אנשים בבית, שאין בכלל אנשים בבית, ונראה מה נעשה. יואו, כואב לי אגב התחתון, וליטרלי לא עשיתי שום דבר היום, כאילו לא התאמצתי בכלל, לא יודעת באיזה קטע הוא כואב בכלל. וואי, אני רוצה להראות לכם איזשהו נשנוש כזה שאני ממש אוהבת לאחרונה לאכול. זה הדבר הכי פשוט בעולם, כאילו ממש. מה שצריך זה מוצרלה, עגבניות שרי, וזהו בגדול. אז חתכתי את העגבניות, אני לוקחת מוצרלה, פשוט עושה ככה, נראה לי סבבה, אולי עוד קצת כי זה טעים. סבבה, לוקחת שמן זית, מזלפת בקטנה, לוקחת רוטב בלסמי כזה, שבתכלס הכי טוב זה קצת לצמצם אותו, אבל למי יש כוח לזה? אני פשוט שמה את זה כזה מעל. לוקחת מלח גס, במקרה שלי זה מלח ים אטלנטי, מעל. בבקשה, זהו, זה המנה. אפשר להוסיף גם עלי רוקט מעל אם רוצים, אבל אני אוכלת את זה ככה. זה אחד הטעימים, וזה אחלה אחלה לשנוש. יאללה, שנייה רגע, אני אצלח מה על זה. להביא את הגיטרה שלי ואת הכפכפים שלי. איפה הכפכפים שלי? ביי יוש, תהנה. ביי חמודה, מפתחות השארים פה, אני לא לוקח אותם, שאני לא אבד אותם. טוב חמודה, ביי חמודה, להתראות. אני בדיוק מחליקה את השיער, את החלק הזה התחלתי, את החלק הזה עוד לא התחלתי כמו שאפשר לראות, אז אני אסיים את זה. וואי, ממש כאב לי גב התחתון, כאילו בגב התחתון אבל למטה, כאילו בצד שמאל, למטה בצד שמאל, לא נעים. יואו, סיימתי לצלם עכשיו סרטון אחד, שמתי איזה קליפס על הראש כי פשוט השיער שלי הרג אותי כבר,
כל הזמן שאני מצלמת, כאילו, מה זה חם לי? כי אני מדברת ואני מתחילה להזיע ו... אני צריכה, נראה לי, סטודיו עם איזה 15 מזגנים ככה מכוונים עליי, כי כל פעם שאני מתחילה לצלם, אני מתחילה להזיע כמו איזה חמור. אני מנסה להבין מה עוד אני צריכה לצלם היום, כי כתבתי את זה לעצמי, ואני רוצה לוודא שאני מספיקה לעשות את כל הדברים האלה, אז כמובן שכתבתי את זה בבולט ג'ורנל שלי. עשיתי... אהה, אוקיי. את הסרטון הזה אני צריכה לצלם עכשיו. אהה, ואת זה גם, אוקיי. טוב, סבבה, קיצר, הבנתי את הקטע, אני יודעת מה אני צריכה לעשות עכשיו. את האמת, אבל לפני כן אני רעבה ואין לי אוכל בבית. כאילו, אין לי אוכל מוכן בבית ואין לי כוח להכין. אז אין לי מושג מה אני אעשה עכשיו, אבל... יואו, ואני צריכה גם לערוך ולוג שאני מקווה שראיתם אותו שבוע שעבר, אם הספקתי להתחיל ולסיים ולערוך אותו, כי לרוב אני, כאילו את הוולוגים של הסופי שבוע אני משתדלת לערוך אותם כזה במהלך השבוע בערבים, אבל פשוט לא היה לי כוח לעשות את זה ביום שישי, ואם אני לא אעשה את זה היום אז זה לא יעלה מחר. אני ממש מקווה שראיתם את הוולוג כי אני מקווה ממש שערכתי אותו בזמן. טוב, תקשיבו, אני מכינה לעצמי טוסט הכי לאים שלי. טוב, אתם לא תאמינו, אני אכלתי את הטוסט ופשוט נרדמתי. לא תכננתי לעשות היום דברים וזה, וואי מלא. אני כאילו, אני קמתי עכשיו, כאילו לפני דקה. וואי, איך זה נפל עליי ככה. ועוד דפקתי, כאילו דפקתי שינה. איזה שעה וחצי ישנתי עכשיו, פשוט נרדמתי פה על הספה. יואו, חייבת להכין קפה. השעה 10:30 בערב, סוף סוף סיימתי לערוך את הוולוג, וואו. אני מרגישה שהיום הזה עף לי ולא הספקתי לעשות חצי מהדברים שרציתי לעשות, אז לא יודעת, זה לא היה כל כך פרודוקטיבי כמו שחשבתי שזה יהיה, אבל עדיין כאילו עשיתי לא כל כך הרבה דברים היום. anyways, אני הולכת לישון ואנחנו נפגש מחר בבוקר. בוקר טוב, יואו, זו הפעם הראשונה שאני מדברת הבוקר. אני ממש קמתי, כאילו התעוררתי לפני איזה 20 דקות, אבל סתם הייתי במיטה ועוד לא הספקתי לעשות כלום, עוד לא הספקתי אפילו לאכול, אני רק צחצחתי שיניים ושמתי קרמים וזה מה שעשיתי בינתיים היום. ולא יודעת מה בא לי לאכול, כי נמאס לי כזה לאכול חביתה כל הזמן. ונראה לי אני אכין לעצמי איזה דייסת קוואקר או משהו, אני לא יודעת, אבל הבעיה היא שאין לי בננות ואני ממש אוהבת לאכול דייסת קוואקר עם בננות. אז אני לא יודעת, נראה. בכל אופן אני רוצה לעלות, להתחיל לעלות את הסרטון, את הוולוג, ליוטיוב, ובזמן הזה שהוא יעלה אני רוצה להכין לי איזה משהו. אתם שומעים? זה הקול שלי כשאני מתעוררת בבוקר, כאילו עכשיו פתחתי את הפה בפעם הראשונה, עוד לא דיברתי היום. טוב, קיצר, אני ממש עצלנית היום ואין לי אפילו, לא היה לי כוח אפילו להכין את הקוואקר, אז מה שעשיתי, יואו, למה אני קצת לסגור פה את הדלת. קיצר, מה שעשיתי, אני פשוט הולכת לאכול מה שהראיתי לכם אתמול עם העגבניות שרי וה... לתוררתי את המועה עם המוצרלה, אבל הוספתי אבוקדו, אתם רואים? אז כן, זה נראה לי די סבבה, כאילו ארוחת בוקר די טובה. אז אני הולכת לאכול עכשיו ואני חושבת שאחרי זה אני אצלם עוד סרטון. אני רוצה להראות לכם חבילה שקיבלתי מאיהרב כבר לפני כמה ימים. קיבלתי אותה באמצע השבוע והשארתי את רוב הדברים בכוונה בקופסה כדי להראות לכם. אין פה יותר מדי דברים של ביוטי, יש פה בעיקר רכישות חוזרות. אז קודם כל קנינו את הסבון הזה של נעמי, זו פעם שלישית שאני קונה אותו. זה הפעם השנייה שאני קונה את הריח הזה, לפני כן קניתי את הלבנדר, ולהגיד לכם את האמת, עכשיו כאילו... כשקניתי את זה בפעם השנייה, אני אישית מתחברת ללבנדר יותר, אז בפעם הבאה שאנחנו נקנה בשביל נעמי, אז אני אקנה את הלבנדר, אבל כן, זה חתיכת דבר גדול. יש פה כמעט ליטר, אני חושבת, כן, 946 מיל.
קניתי גם עוד פעם רכישה חוזרת, אז הפעם עשירית נראה לי שאני קונה, והפעם קניתי פשוט שניים כאלה, זה הפייס וואש של אלאפיה, שעדיין אני לא קלטתי עם אלאפיה, כאילו אם החברה הזאת היא ישראלית או לא, אין לי מושג, אבל קוסטה מטורף, מטורף על הסבון הזה, ובגלל זה אני רוכשת אותו שוב ושוב ושוב. אז כן, קניתי שניים כאלה. אני אשים לכם אגב הכל למטה בתיבת הלידה כרגיל, כדי שתוכלו לראות אם בא לכם. טוב, עוד הרכישה שלא תפתיע אף אחד, זה האורגניק מייפל סירופ שלי, שגם אותו אני קניתי אין ספור פעמים, אני אפילו לא יודעת כמה, אבל כאילו לפחות 5-6-7 פעמים, והוא הגיע לי בתזמון מושלם כי בדיוק נגמר לי המייפל הקודם. וכמובן הדיאודורן שלי, שאני רואה שהם שינו את האריזה שלו, הוא היה נראה קצת שונה עד עכשיו, וגם אותו קניתי איזה 18,000 פעם כבר. כאילו אמרתי לכם, יש פה לרוב רכישות שהן חוזרות ולא חדשות. אז כן, זה דיאודורנט בלי כלום בערך, בלי אלומיניום, בלי מונוסודיום גלוטומט, בלי, סתם אני צוחקת, כן? בלי האנטיפרספספרנט וכל הדברים האלה, פשוט הדבר הכי פיור כזה שקיים. זה לא באמת מונע זהה ודברים כאלה, אבל זה אחלה דיאודורנט, אני אישית, כאילו לצרכים שלי אני מאוד אוהבת אותו. רכישה חדשה שאני התחלתי להשתמש בה, שסוף סוף הייתה גם במלאי, כאילו לרוב אני חושבת שהיא לא הייתה במלאי, כאילו כל פעם שרציתי לרכוש את זה לא היה במלאי, זה הספוגית הזאת. קניתי את האמת שתיים באחת, כמו שאתם יכולות לראות, היא קצת מלוכלכת כי אני כבר משתמשת בה. זה ספוגית של אקו טולס, ווואי, זה אחלה ספוגית שבעולם, היא ממש ממש טובה. אני התאפרתי איתה היום גם, וגם אתמול התאפרתי איתה, והיא ממש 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 אחלה. אז כן, ספוגית של אקו טולס, מומלץ ביותר, והיא לא יקרה כמו ביוטי בלנדר, אז זה אחלה אלטרנטיבה. והדבר האחרון, שאת האמת לא כל כך הבנתי שקניתי את הגודל הענק הזה, פשוט קניתי, זה רכישה חוזרת של הארל גריי כאילו, אבל לא של הספציפית של החברה הזאת, זה חברת ווינינג, ואת האמת ההורים שלי ממש אוהבים את החברה הזאת, והם קונים מלא כל מיני תה שלהם, שהוא נגיד English breakfast, וכאילו יש להם כל מיני סוגים, אז פשוט לקחתי את הארל גריי. פשוט לא קלטתי שזה הולך להיות בכזאת חבילה ענקית, כאילו יש לי גם נראה לי של החברה הזאת איזשהו תה אחר, אני לא סגורה על זה, אבל בכל אופן אני חשבתי שזה יהיה יותר קטן, אז מסתבר שלקחתי את הגודל הגדול שהוא 200 גרם, לא שאני מתלוננת, כן, כי אני שותה תה בכמויות כשחורף, ותכף אנחנו הולכים להיכנס לחורף, אז כן, זה התה הארל גריי, כי לא יודעת, אני אוהבת יותר אני לא יכולה להגיד ארל גריי. אני אוהבת לשתות יותר ארל גריי מאשר בלק טי רגיל, אז כן, זה לגבי זה. ואני חייבת להראות לכם בושם, שזה לא אני קניתי, זה שלחו לי מהג'יימס ריצ'רסון בדיוטי פרי, אז שנייה, ממש משם אני הולכת להביא אותו. אז ככה נראה הבושם, והוא הגיע באריזה הזאת, ואת האמת זה ממש אריזה יוקרתית. זה נראה כאילו קניתי שעון ממש גדול ויקר, זה פשוט ככה, כאילו זה נסגר, זה כמו קארדבורד כזה. ואז כשפותחים את זה, אז הבושם נמצא בפנים, והפרזנטציה שלו בעיניי ממש ממש יפה. אז זה של חברת קארנר ברסלונה, והניחוח שלי זה הלטין לובר, שזה מהקולקציה הפרחונית שלהם. ויש לבושם הזה ריח ממש ממש נעים, פרחוני כזה. הוא לא יותר מדי מעמיס וכבד, אתם יודעים שאני לא אוהבת את זה, וזה כבר, אני חושבת, כמה ימים ברצף שאני משתמשת בו, ואני נגיד שמה אותו בבוקר, ועליי, כן, כל גוף הוא גוף שונה ומקבל ריחות בצורה שונה, אבל ספציפית הבושם הזה נשאר עליי לממש הרבה זמן. אני אקרא לכם ממש זריז מה מכיל בתוכו, כי אתם יודעים שאני גרועה בלתאר ריחות. אז יש בו ברגמונט איטלקי, סיגלית אבסולוט, נרקיס צרפתי, יסמין ערבי, יסמין הודי, מגנוליה סינית, ילנג ילנג, סרף ופצ'ולי אינדונזי ומסק לבן. ואני מקווה שמי שמבין בריחות פחות או יותר הבין את התיאור של הריח הזה, אבל וואי, ממש ממש נעים, אפשר להשיג אותו בג'יימס ריצ'רדסון בדיוטי פרי, והוא ממש נראה יוקרתי, כאילו בואו. כן, זה קרה. אנחנו לא שבורות בכלל. היא מאופרת. אני לא. היא לא רגילה לראות את היא מאופרת. מרוב שאני לא בקושי מתאפרת ביום יום. כן.
היי, שלום, כמה טוב שהצטרפתם אלינו. אני עוד פעם מסתכלת על המסך, אני לא מסתכלת לעינית. בגלל זה אני לא יוטוברית אמיתית. בגלל זה אף פעם לא היה לי ערוץ. מה נשמע? מה קורה? וכרבה. איזה שבורות אנחנו. תקשיבו, אני רעבה ואין לי שום דבר כאילו מה להכין. אני ברחתי מהבית. אני אמרתי לה, ויקה, אני באה. זהו, כולם נרדמו, את כולם מנקתי. אני באה. כולם מונקים. כן, מונקים? אני יודעת. נכון, מונקים. אני מרגישה כמו ב-Home Alone. מכירה את זה? ששכחו אותי בבית. כי נעמי עכשיו עם ההורים שלי, ועוד מי אתמול ישנה אצלם, וקוסטה במספת רווקים. אז אני אשכרה Home Alone. שכחו אותי בבית. להגיד לך שעשיתי פה מסיבה אתמול, כאילו? פחות? כי בדרך כלל תמיד עושה מסיבות. בדרך כלל אני חיית מסיבות, אבל אמרתי, הפעם כשנשארת לבד בבית, אז אני ככה ארגיע קצת יותר. כן, אז קיצר, אני לא יודעת מה לאכול. ואין לי שום דבר מופשר. כל מה שאני מציעה לה בערך היא לא רוצה. לא. ואני בדרך כלל טובה בזה. כן. היא ממש לא יודעת מה היא רוצה לאכול. העיקר תבוא אליי. אני באה בציפייה שכבר יש מוכל מוכן. סליחה? Don't you סליחה מי. פעם שעברה פרס לי פה שולחן. סלמון, ועגבניות, ובורגול, וחיטה, וסלט. אני באתי מוכנה לאכול. את באת מוכנה לנוח, להיות בשקט. דממה. יש פה דממה. אני יכולה להכין לך קפה, את רוצה? תוכלי לשתות אותו כשהוא חם. נכון. את גם שותה? כן. זה היה כזה משכנע. קיצר, אני אכין קפה ונראה מה נעשה. אחד הדברים שלומדים להעריך כשאתה בודד ולבד ורגוע והכל שלם. שזה עד כמה זה כיף. חלב חם. לא קר, בלי קרום, שאתה לא צריך לחמם אותו במיקרו, כי חבל לך על הקפסולה. הכל קרה, כן? הכל קרה. גם אם אתה מחמם ומרתיח חלב מראש, גם אם אתה מחמם ומרתיח חלב מראש, בציפייה שזה יישאר חם, זה לא קורה. אז את יודעת מה? השיג לי את היום, תכין לי קפה. וכן, בהקשר לשיחתנו הקודמת, אני הולכת לעשות קאקי עם דלת סגורה. תראו מי חזרה מהספארי ולא ישנה. טוב, היא ישנה 10 דקות ואז היא התעוררה. אבל היא לא ישנה כל היום. אז הולך להיות לי כיף היום. נכון? נעמי. בסדר, לבוא. כעבור שעתיים יצאתי מהשירותים. אוי! כן, זהו. קיבלנו את נעמי. טיפה קושו? דה? וכמו שהבנתם, התקשרו אליי ואמרו לי, גברת, את חיה בסרט. את אשכרה חיה בסרט, את צריכה לחזור. היא מלא. אנחנו צריכות לצלם סרטון. אנחנו באמת צריכות לצלם סרטון. תתנו לנו רעיונות בבקשה. אם יש לכם רעיונות מגניבים, אנחנו מבטיחות לצלם, רק אתם צריכים לתת להגיד לנו. כן. באמת ראיתי כמה דברים שאולי עולה לי, אבל בארץ זה קצת פחות אפשרי לעשות, למרות ש... טוב, נדבר על זה, נראה, נדבר על זה אחר כך. נדסקס. יאללה. שלא תטעו, אני אף פעם לא יוצאת ככה עם גודיז בג. זה לא קורה, היא תמיד. חברה טובה אני, חברה טובה. ממש, אני פשוט עוזרת לה לפנות הבית. סליחה? חוצפנית. ביי ביי. אני רוצה לקבל קרדיט כשאת תעשי reveal of the room, או איך שתקראי לזה. נו. אני רוצה קרדיט. אליסה עזרה לי לפרוק ארגזים. 3 ארגזים עזרה לי לפרוק. אני ארשום את זה בתיבת המידע. תודה לאליסה שעזרה לי לפרוק 3 ארגזים. לא, אני רוצה טאמנייל כזה. ברור, טאמנייל רק שלך. אוהבת אותך, ממי. אוי, לא, זה לא קורה. ביי. נעמי, ביי. יואו, כוס תדעי מחזר אגב. אוכלים. כן, אנחנו אוכלים. אני אוכלת ונעמי משחקת אותה אוכלת. כן. היה לי כיף להיות לבד. באמת. זה נחמד, מדי פעם. לא, רגע, זה. מה קורה? אני מנסה להוציא לי את הסבים, אני מנסה להתקין את הזה. נעמיקי. מה?
אני לא הבנתי, פתאום, קודם כל ברוכה הבאה, ברוכה השבה קוסטה. שלום, תודה. פתאום אני קולטת שהם נעלמו, 5 דקות אני לא, פתאום אני לא שמעת לא אותה ולא אותו. אז אני קולטת שהם פה בזה, בדייט. מה את עושה? אסקייפ דה בד? אוי, אוי, אשתו. חייבת לעשות את זה, בכוונה עושה את זה. כן, מה זה? תראה, תראה אותם לעשות את הפס. אוי! אוי! אוי, איך זה קרה, איך זה קרה. אוי, איך זה קרה, איך זה קרה. אוי! אוי! בואי לפה. איי! אוי, לא, לא! היא נופלת עליי! לא! לא, מיקי! לא, לא, לא! מי זה? זה הכביש הקטן? הכביש הקטן! מה? הכביש? אימאלה! אימאלה, אימאלה, אימאלה! אימאלה, אימאלה, אימאלה! אימאלה, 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 אימאלה! הכביש, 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 הכביש! הכביש, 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 הכביש! היי! מאמא! היי! כן, היא גם לא הרביצה עכשיו, את יודעת? נעמי, את מרביצה? מה זה מרביצה? לא, נכון, אמא טובה. תביא לי נשיקה. אפשר... אף! אף? אפשר נשיקה? אוי! אפשר לקבל נשיקה? זה כאילו תראו סוף סוף סידרתי פה את הקופסאות, איזה כיף טוב זה, הכנתי כי נעמי ישנה אז אני רוצה לשים לה את זה בחדר מחר כשתקום. אז כן, איזה כיף, תראו, נגמרו הקרטונים, אני לא מאמינה. אנחנו נמצאים עכשיו במשרד / סטודיו. הארון הזה שאתם רואים מאחוריי זה פשוט ארון שהוא חלק מהחדר, כאילו אני לא יכולה להעיף אותו, אבל את האמת, למרות שהוא לא הכי יפה בעולם, אבל הוא ממש נוח כי הוא מכיל הרבה דברים בתוכו. החדר לגמרי לגמרי מתקדם, אני פיניתי פה את רוב הדברים, עדיין יש פה עבודה, ומה שנשאר פה בעצם לעשות זה יותר לעצב, שמצד אחד זה החלק הכיפי, אבל מצד שני קצת חסרה לי השראה, אז אני חושבת שאני פשוט אכנס לפינטרסט או משהו ואני אחפש לי איזה השראה לדברים, כאילו שאני יכולה, אני אחפש דברים יפים כאילו שאני יכולה לעצב איתם את החדר, כי יש לי מלא פיצ'ט כסף, אבל כאילו קשה לי לראות כרגע את הוויז'ן, אבל אני מאמינה שברגע שאני אגדול בפינטרסט אז תבוא לי השראה. אז כן, אני מקווה שממש בקרוב כבר יעלה הריוויל, החשיפה של החדר הזה, כי ממש בא לי שתראו אותו, אותו, אותה, את הסטודיו, שתראו את הסטודיו. אז זהו בינתיים, אני חושבת שאנחנו נסיים את הוולוג הזה כאן, אני מקווה שנהניתם ככה מהסופש הבודד שלי, שלא היה כזה בודד, כאילו היה לי דווקא די כיף. וזה היה דווקא נחמד לגוון ככה קצת עם הלבד ולעשות דברים כזה בקצב שלי. וזהו, אני מקווה שנהניתם ותירשמו לערוץ ותשאיר תגובה ותעשו לייק לסרטון ואנחנו נתפגש בסרטון הבא. ביי.